יצא טעים? זה הכל פשוט הצעה. זה הפטנט, לשבת ולעשות פיתות. רגע, מה היא עושה על השולחן? הם יכולים ללמד אותה. נכון, הם עושים כל הזמן. בקיבוץ הייתי עומדת פעם נו, מה אתם עושים? איפה על הבנה הגיע? יש לך את הכבוד להצטלם ככה באיכות, לא צחוק. מהיצירה מדהימה שלי. למה? עשו כבר, זה יפה דווקא יצא. כן. תורה, אני מגלה את הוואן גוך שלי. כן? אני יכול להסתכל פה ולהגיד לכם אם את מחייכת, כי ברגע שאת זהו, הוא מזהה אותך ומסמן אותך בריבוע. אם את מחייכת או זה, את יודעת. לא שחרר אם לא מתאימה. את רוצה להסתובב עם אליו? לא. למה מקשים? אתה רוצה, מה הם עושים? למה מקשים? מה הם עושים? אלה תפוחי גם על המדורה. אתם רוצים מלפפון חמוץ? כן, בואו. נשמע? איפה לוקאץ'? גם היום אני הבאתי מלפפונים שלי לשם, שאכלנו. יצאו טוב אלה? כן. אולי עוד יום היית צריך להשאיר אותם. לא היה לו מתי. חיים, תיקח את הפיתה יאללה, הכין לך? פיתה. וואי, כל הדרך. דלי! אבל הכרח מתי? כן, אתם צריכים להחליט את זה. ממש יש לי. אבל זה יאלי! אני לא רוצה לאכול. יאלי, היית כל מיני דברים. אתה פיצי שרץ אותה. אתם ביחד תחזירו את הכדור. ואני בשביל. יאללה, 10 שניות שלהם תצליחו, הולכת מלנדה. כן, בכלל. צריך לקחת שמן מגדלת נחשים. מתי שאני באה לעולם, אני מוצאת איזה קטן שכל הידיים שלי. מלפפונים מלאפה אני מקבלת איזה חבילה ביד. למה שמים מה פתאום הוא דואג? הוא אחראי. הוא קלט את זה. הוא דואג. אמרתי הוא. סליחה, אורנה מינתה, את הכנה. הוא נראה הרבה יותר דרוך ממני. עסוק בשוקולד. רגע, אני אביא לך צלח. התחנה זה להכין פיתות או לברוח? בכוונה אמרתי זה בסדר הזה. מה? למה לי? הלאה, תהפוך את זה פיצה במקום לצלם. למה מה? משעמם לך? נמאס לך? אני עשיתי על. את יודעת, בהודו היה תמונה, אבל לא ראו את תמרה בפנים.
אז מדי פעם שהיה קשה, הוא אומר לי בואי, נשים לך את ההודעה. תמיד זה מוציא ממני איזה קול. הוא אומר לי, חכי, אני ארגיז אותה, בואי נראה לה איפה אני. זה אידיאלי. דווקא אתה צריך לצלם אותי כשאני אוכלת? אז מה אתה תצלם אותך שמה? שאת הולכת ברגל? מתי? אני אוכלת? חוץ. איזה חצר ענקית יש להם, מה? צריכים להתחיל לעבוד עליה באיזשהו שלב. כמעט 800 מטר. יאללה. הפיתות שגל מכין, הבצק, יש בצק שמה זה לכינה, מאוד טעים. זה מה זה, פלאפל? לוקה, אתה זוכר את תיקי דיין? הייתה מידה של שרה. תיקי דיין? כן. גם חנה לסלו. חנה לסלו, במידה של שרה. תראה איך הם נראית היום, שני אלה. מה המצב? היו צעירות, אותי אתה לא מצטלם. דבר. מה המצב? אתה אל תדאג, אני אשמור אותך גם. דבר, נו. מה אתה רוצה שאני אדבר? צלם אותך אתה צריך לשמוע אותי? צלם אותך בסרט וידאו איכותי. כן? אתה שומע את מה שאני מדבר? בטח. כן? אני יכול להגיד לך שיש פה הרבה כוסיות מעניינות. כן. אשתי לא שומעת. הלאה. אתה לא תפסת את זה? יש תחנות פה לישראלים. גיל 25. כמה בתיאבון? גיל 25, כולם בהיריון. נכון. יש פה הרבה שפריצרים. מים קרים, מה אתה רוצה איתך הבא? לא צעירים, גם אנחנו היינו כאלה פעם, לא? רגע, חכה. היה לה גן, היה שם... מה אתה אומר? בוא נשחק אותה! תביא, תגלגל אותה! תמרי, תסתכלי לפה. תמרי. קצת שמה חול בפה. כיף לך? תמר. גלי, אני הולכת לעשות לך למי שמחליט, כי אתה לא מסדר איתי. תמרה. גלי, אתה עובר למי שמחליט. אני כבר לחוץ לא לצלם, שלא יהיה לזה ציור. למה, מה קרה? את לא פוטוגנית או מה? אני מבקשת. מה יש? מה את מתביישת בעצמך, תגידי? זה ההזדמנות שלי להגיד ש... יש 6 שעות שלי להגיש בדקות, היא הגיעה לסף. או, ההזדמנות שלי בדרך. אתה רוצה לאכול את זה? טוב. אני רק ראשון. אני ספוס. מתחללים? איתה.
אני רוצה לשים לך משהו על הכתפיים, נראה לי שקצת קר לה מהידיים. יש לה שרוולון? השרוולון של אחת של אלונה. הם בערך באותו גודל, שלא תחשבי. לולי, הנה, תן שלום למצלמה. עשי שלום. ואלונה ושלוש. אהלן, מזל טוב! הופה! חיים צילם אותי בזה, משהו לא כמו אחת. תהי פתוחה שלו. רגע, לא ביקשו. תגידי לוקאץ', בת כמה אחות שלה גדולה? גדולה בת 17, לא, את נכנסת עכשיו בי"ב? רגע, תגידי, החדש של פריזה? הנה. תגמור בגיל 18 בדיוק. זה משהו טוב. זה בקיץ, זה מתייעץ. אז כאילו יש רק איזה שבוע. לי יהיה כמה חודשים. לפני מולה. רגע, אני אראה. זה בטח. טליה! מישהי רוצה להתאפר? שאני אבוא? היא הראשונה, היא הקלת בתקופה. הנה, המאפרת מגיעה. כל הבנות אתן רוצות להתאפר? נטע. אז את אחראית עם טליה. טליה, בואי. בואי, הנה את ונטע. בואו. הנה טליה מגיעה. אני אחזיק את האישור של טליה. טליה, תעפרי אותי. יש לך כבר 3 להתאפר. הנה עוד אחד. הבנים יכולים לאינדיאנים, לא יכולים להתאפר. לאינדיאני, ככה. כן, לפי ככה, לא יודעת מה. בוא נעשה להם אינדיאני ביחד. נעשה להם אינדיאני. נטע, בואי. איפור של נסיכה או אינדיאני? אני רוצה נסיכה. אפשר נסיכה נטע, בואי עם טליה. כן, סליחה. זה 2 אינדיאנים? בטח אינדיאנים, אלא מה? כן? אז הנה, עם זה את יכולה. מה אני אעשה להם? אני לא ככה, אחראית תראי. תחנה אני עונה. אראה. פסים. ככה. אחד, כל אחד. איפה העפרונות? הנה. אוקיי. בואי נעשה לך. בואי. נסגור את העין. אחת, רגע. עכשיו עוד קטנת, אני כבר עושה לך. עכשיו כף סגול. נסגור את העין. עכשיו תסתכלו אחד על השני, תראו איך אתם נראים. עכשיו תחילת באמצע, נטע, את אחראי, תגידי לי, זה יפה? איפה לאפר אותם עוד, נטע? נשים לך? אני צריכה. נטע, איפה לאפר אותם עוד? את יכולה לאכול. וואי, רגע, עכשיו... אני רואה שלא חסרתי, כי בזה של היומולדת שמתי לך טיקות מהודו. רגע, מה עוד אינדיאנים עושים? רגע, בואו תראו מה פתאום אינדיאנים עושים מלא דברים אינדיאנים. מה זה? נראה לי הבן הכי קרוב מה זה את? פתאום מדורה
מגיעות רק אחד על השני. לכי תעשי מדורות, מה את מתעסקת לי מהשטויות שלך? רק לא עשית כלום, בקטע הזה כלום. תראה, התעסקתי עם העוגות. יש לי עוגת שמרים פה, עוגת ברבי ועוגת פרפר. אבל הם כבשו. התעסקתי בכלל עם הדברים. מה זה? אלא? המנהל הזה? זה אלון סאור. נראה לי שכן. עכשיו הודו עכשיו, גם מיליארד ומשהו, גם בכיוון הזה. לקח להם בזמן סינים משהו כזה, יש תהליך בשעליות, זה גורם גם לעליות מחיר במפעלים, אבל הממשלה לא תיתן את זה, כאילו היא לא תגיע להיות יפן. הרי ביפן עברה את אותו תהליך אז ונהייתה מדינה יקרה מאוד. הממשלה בסין לא תיתן לזה, תוריד את הראש כל הזמן. אני לא יודעת על מה אתה מדבר, אני לא מבינה מה זה יין. קטסטרופה תהיה, כי אם המחירים יעלו, הכלכלה תתרסק. זה שם ההתערבות של הממשלה. לא בדירות עכשיו. סטודנטים עם הילדים שלך בתחנות? כן, עם כולם. כולם היו ילדיי. מה שתהיה תראה, מה? לא, אין תשאל, מאז פעם הילדים. צוחקת עליי. כן, גם כמעט זה. לירון בא למושב, היא צריכה לקנות את מקווה שלא אני חוץ לזה. לא.